אנחנו היחידים שיכולים להציל את הפלמלים מלהיכחד. פותח בי? לא! נזוז! פלמלים, מיום חמישי בקולנוע. כדי להציל את המשפחה... פלמלים! התשובה לבעיות שלכם נמצאת כאן. הם צריכים לחזור בזמן. נכון שהמקום הזה אדיר? את פשוט לא חושבת על הדברים עד הסוף. ויום אחד מישהו פגע בגללך. מהבמאי של הסרט משפחת סימפסון. פלמלים, מיום חמישי בקולנוע. לא ניתן לך למות, אחינו! וואו, חבר'ה, זה בסך הכל דונלד. זה די מעולה.